כותרת מעולה ביוטיוב בוחרים באמצעות עבודת מחקר פשוטה. נניח ואני קונדיטור שמכין עוגות לימי הולדת, והכנתי סרטון טיפים כיצד להכין עוגת יום הולדת משוקולד. הדבר הראשון שאני אעשה זה לרשום בשורת החיפוש של יוטיוב עוגת יום הולדת, ואתן ליוטיוב להשלים לי את החיפוש שרוב האנשים כבר חיפשו לפניי. יוטיוב מצא את הדברים הכי פופולריים להראות לי והכי רלוונטיים לנושא שלי. אני אקח מהתוצאות הללו את מה שהכי רלוונטי לסרטון שלי ואוסיף את זה לכותרת של הסרטון, מכיוון שזה מה שהאלגוריתם של יוטיוב מציע לאנשים שמחפשים מתכונים להכנת עוגות לימי הולדת. בנוסף, ניתן לרשום את נושא הפתרון של הסרטון שיצרתם בכוחות עצמכם. לדוגמה, אם אתם מדברים בסרטון על עזרה לצאת ממצב פיננסי גרוע, רשמו משהו כמו לצאת מהמינוס בבנק בצורה חכמה, המדריך למתחילים 2018. ציון השנה מעיד על סרטון חדש. ציון המילה מדריך נותן לאנשים את ההרגשה שמקבלים שיעור בחינם שיכול לעלות להם כסף במקום אחר. והמילה למתחילים מגדירה את הסרטון הזה כמשהו שהוא יותר פשוט ולא מסובך. שימו לב שכותרת כזאת היא קולעת למטרה של הסרטון, מאחר והיא מדברת על התהליך והפתרון שאנשים רוצים לשמוע עליו. בנוסף, יש סוגי כותרות שמכילות שאלה, לדוגמה, איך הצלחתי להיחלץ ממצב כלכלי קשה? הפתרון בסרטון. בכותרת כזאת, גרמנו לצופים להסתקרן רק מהכותרת. נסו ליצור כותרת קליק בייט, כלומר כותרת פיתיון לצופה, אבל תנו לו באמת ערך טוב, כי אם לא, יוטיוב ופייסבוק ידעו לזהות שהצופה לא ראה הרבה מהווידאו, והוא ידרג אתכם כפחות אטרקטיביים. והווידאו שלכם מן הסתם ייחשף הרבה פחות. שיעורי הבית שלכם בסרטון הזה הוא לחקור את הכותרות שעולות בחיפוש ביוטיוב בהתאם לנישה שלכם. והתוצאות הראשונות שיוטיוב יציע לכם בשורת החיפוש צריכות להיות אלה שכתובות בכותרות שלכם. מאחר ואלו ההצעות המבוקשות והטרנדיות שיוטיוב מציע לגולשים אחרים. לגבי תיאור הסרטון ביוטיוב, ודאו להכניס כמה שיותר ממה שנאמר בסרטון לצורך הקידום שלו בחיפושים של הגולשים. כמה שיותר יהיה תוכן רלוונטי לנושא הוידאו, ככה תופיעו גבוה יותר במנועי החיפוש ובתוצאות החיפוש. בנוסף, תמיד צריך להוסיף לינקים להתקשרות עמכם, אם זה בפייסבוק, אם זה לאתר האינטרנט או ליוטיוב, ואם צריך אפילו אימייל וטלפון במידה ואתם רוצים לספק את זה. ואם טקסט התיאור שלכם ממש ממש ארוך, תוסיפו גם את פרטי ההתקשרות שלכם גם בהתחלה של התיאור. לגבי פייסבוק, תיאור הסרטון צריך להכיל טקסט שהוא ברמה יותר שיתופית ולא כתוב בו הרבה כמו ביוטיוב, אלא להניע את הקהל לשתף את הסרטון עם כמה שיותר אנשים שאולי יתעניינו לצפות בתוכן שלכם. ממש 2 או 3 שורות בלבד, ונסו לתת לסרטון לדבר בעד עצמו.